והיו האבנים האלה לזיכרון לבני ישראל עד עולם. יש עוד כיתוב אחד של הרשקו שאמר, באנו לארץ אבותינו, פה נחיה ופה נמות. עשיתי את זה בקיצור, אבל משהו בסגנון. אתה מספר את סיפורה של זיכרון יעקב. נעשה כמעט כל קבר פה קשור לוותיקי זיכרון יעקב, משפחת ברונשטיין, אנחנו מדברים עליה לא מעט, וגם ברונשטיין. ברונשטיינים שמרו גם על אדמות של טנטורה, אחר שהברון אדמונד דה רוטשילד קונה את האדמות אי שם, ליד חוף דור של היום. משפחת אפשטיין, אברמוביץ', קרופיק, כולם וילדר, הורגים לחצר וילדר. מקשתנו שם קלו את שרה אהרונסון, והונתה שם עד שדוקטור אלעליה פבא להציל אותה, וכל הסיפור, והארכת מעצר, והלכת הביתה, ומתאבדת, במקום לברוח, סיפור ידוע במנהרות. וילדר הייתה גם, היו מחותנים עם אריזון, לאחר ימים, טד, מויש אריזון, טד אריזון, שר אריזון. משפחת שיבובסקי, ראש המועצה הרבה מאוד שנים. בוא נמשיך לאזור המגודר של משפחת אהרונסון, חלק כן וחלק לא. משפחת אפלבוים, מדבר הרבה על פרלה, פנינה אפלבוים. הסיפור במיד רחוב של היום, ברחוב הראשי המייסדים, כששרה אהרונסון מגיעה מהקשתוניו אל הבית, שם קטע מרתק עם אלכסנדר אהרונסון. לא צריך להגיע מסביב ולהיכנס. והמרזוליאום של הרב המופלג, הרב שמחה ביניס, צדיק במותו יחיה. וכאן שרה אהרונסון, חלק המגודר, כמו שאפשר לראות, ואת מלכה אהרונסון, האימא. אפשר לראות את הסגנון הישן המזרח אירופאי של הקבורה. משם הגיעו רוב האנשים כמובן, ישן ישן. אהרונסי אהרונסון. זה צבי אהרונסון, אחד הילדים שאנחנו פחות מכירים, בארצות הברית במלחמת העולם הראשונה. וכאן החלקה הסגורה של להיכנס כדי לראות